מה אתה עובד? מה אתה לומד? איך אתה שורד? מה תיקח לי בודד? האם אתה בודד? כמה אתה מרוויח? וואלה מינימום? וואלה לא שווה לקום. תאמין לי תעבוד בעגלות, לא סיפור להוציא ויזה, שווה גם לנסות להיבחם בטלוויזיה. יש בגרות? מה עשית בצבא? כמה כסף? כמה שיותר כסף ככה יותר טוב. שים את החלומות בצד עד שיהיה טוב. אל תחשוש לקפוץ למים, בשביל לראות צריך לעצום עיניים. ותזכור, תואר ראשון זה כלום, תואר שני טמטום. אם יש קשרים אז אתה מסודר, תשלח קורות חיים, תיראה מגונדר. עם הגולן, טלקום, סלקום, פלאפון ארום, קפה 9 מיליון ברני רב פעם. היה פה יותר טוב, אני מת על תל אביב אבל אני בחיים לא אגור שם. והכי טוב להוציא אפליקציה שמוציאה את הראש מתוך התחת. השמש אין שום דבר, האח הגדול זה מה שנשאר. ראש הממשלה גנב גדול, אשכנזים שולטים בכל השדה עדתי סופו ליפול הדמי לחרדים. חבורה של משתמטים, הסיגרות כבר הגיעו ל30 שקל למנת שווארמה. וואלה אל תדאג כפרה, בעזרת השם בסוף ניצח פה מאחר. המשחקי הקש עובר שורות, כדאי לך לראות. רמי לוי הוא גאון, חרא של שירות בהוט.